خان. آی سخون. וישא עיניו וירא. וישא עיניו וירא. נו, תישא עיניים. הכרחי. זה כתוב. וישא עיניו וירא. יהיו אורחים. אם היית נותן לי לסיים, היית שומע. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים. אבל הם ארבעה. אלו אילוצי הפקה. יש לך ארבעה אחי. וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירוץ לקראתם. לרוץ? הכרחי. וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. מה הוא רוצה? אם קחנה מעט מים והחצרה היא לכם וישענו תחת העץ. אני לא מבין אז מילה. פי, איזה שפה! והקרפת לחם, וסעדו לבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדכם. הוא אמר לחם? אמר. וסעדו? אמר. קום! תעשה כאשר דיברת. היי! מרי, שלוש צעים קמח סולת לו שבעה סיוגות. מאיפה יש לי חומרים עכשיו? מה הבעיה? מרי, שלוש צעים קמח סולת לו שבעה סיוגות. ואל הבקר רץ. הכרחי? מה שכתוב, כתוב. ואל הבקר רץ. סבא, אתה יכול לבוא לעזור לי? לעזור? בטח, מתי שתרצה. מי הכין אוכל כזה טוב? סבתא שלי. שמע, קוסקוס כזה, עוד לא אכלתי. מדהים! אני מתה על הקוסקוס של סבתא שלך. הלוואי עליי כזאת סבתא. אתה יודע, אנחנו לא באנו לכאן סתם. אנחנו לא סתם אנשים, אנחנו מלאכים. מלאכים? תגיד, היי שרה אשתך. שרה? אשתך? גור! תגיע לכאן רגע. תגיד, יש עצור שרה שאני לא יודעת עליה? איזו שרה? שרה אשתך. אני לא מכיר שום שרה. שמע, אין לי את כל היום. שוב ושוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. בן? בן? אבל אני לא נשוי. לא נשוי? אני רק בן 13. 13 זה ממש גדול. ממש לא. אני רוצה להבין, יש לך בעיה עקרונית עם קטע של בן? ממש ממש לא. מה זאת אומרת למי יש בעיה? לי יש בעיה עם זה. הוא רק בן 13. מי את? מי אני? אני אמא שלו. ואני אבא. וואי, איך היא דואגת לו. הלוואי עליי כזאת, אמא. תגיד לי, צור, מי זאת השרה הזאת? באמת, אמא, נו, אין לי מושג. אתה ממש לא בקטע של בן? אתם יודעים, אני בן 13, אני לא איזה... נראה לי, קרתה פה טעות, היינו בדרך למישהו אחר. טוב, אז נראה לי שנלך. אפ, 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 אפ. אין מצב שמישהו עוזב בלי הבטחה לצור. מה איזה הבטחה? אני מבינה בעסקים קצת יותר טוב ממך. אם הלך נכנס לעסק, הוא תמיד משאיר משהו.
בשביל המזל. יש לנו משהו בקשר לסדום. לא רלוונטי. וגם הבטחה למנוח ואשתו על לידת שמשון. ישלם גדעון! יש לי איזה מפגש עם ישוע. יש לי משהו קשור ליעקב. סתיר, אין לי משהו קשור לצור. אז תמציא! תהיה מקורי! נו, מה אתה רוצה? אני לא יודע, אני אף פעם לא חשבתי על זה. צריכים עוד להגיע לאברהם. לבשר לו על יצחק. וגם על סדום. שם לילות. להגין אותו! בקיצור, קח 10 דקות, תחליט. אחרי זה אנחנו הולכים, ברור? 10 דקות? אין בעיה. בינתיים אתם תקבלו פה טיפול שלא תקבלו בשום אוהל אחר. אבל הרגע אכלנו, כמה עוד אפשר לאכול? אוקיי, חבר'ה, זו הזדמנות של פעם בחיים. כבר מגיעים מלאכים, חייבים לבקש מהם משהו. מה אני יכול לבקש? צור, תקשיב, אתה יכול להגשים את כל החלומות שלך. כמו מה? למשל, רכיבה על סוסים. אולי לא. צור, כמה חלמת על מצנחי רכיפה? איזה כיף זה יכול להיות. לא מבזבזים מלאכים על מצנחי רכיפה. נו באמת. אולי נסיעה לחו"ל לדיסנילנד? מלאכים על דיסנילנד, זה נראה לך? נו באמת. אם כבר, אז צלילה עם דולפינים. דולפינים? אותו הדבר. על זה לבזבז מלאכים. עזבו, עזבו, יש לי רעיון. החלטנו. אני רוצה שכל מה שיש לי ימשיך וימשך. ושצור ימשיך להיות כמו שהוא. חרוץ ונדיב. עוזר ומסייע, לסבב, סבתותיו. אוהב ומסור. שיהיה קשור, מסור וערוב להוריו. שימשיך להיות טוב לכל. טוב לעמו ולאלוקיו. תהיה בריא. תצליח בכל מה שאתה עושה. תצליח בדרכו. תצליח בדרכו אותו שימשיך להיות הוא. וואו, אנחנו רק מלאכים, לא אלוקים. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא,
וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה ויאמר אדוני אם נמצאתי חן בעיניך אל נא תעבור מעל עבדך יוקח נא מעט מים ואחצו רגליכם וישענו תחת העץ וכפת לחם וסעדו ליבכם אחר תעבורו כי על כן עברתם על עבדכם ויאמרו כן תעשה כאשר דיברת אגב כך נקרא אבל תטיבי, מה קרה לכם? לא, אני צריך להיות לי לזרום, אוקיי, חבר'ה בסדר, אולי קלט שלוש תגיד, זה עוד לא הקטע מצחיק זה באתם, נו, לא, בגלל הצחוקים האלה פס, פס, פס השעון, אתה יכול לראות את השעון? כן, זה החלק הקל. באמת, דולפינים. דזלבט. מה זה היה דזלבט? משהו. אותו הדבר, לא? רק ליום חופש. חרוץ ונדיב.